בוא נגיד שלום לאורח הבא שלנו, דוקטור אסף מלאך, שלום. אנחנו ניתן כמה שניות לנותן החסות, אז כבר חוזרים לדוקטור אסף מלאך. אנחנו צריכים להוות מגדלור מוסרי לעולם. היום מדינת ישראל נקלעה לסיטואציה שבה מצפים ממך להיות זה שיסביר לעולם כיצד נלחמים ברוע. כי זה לא סתם רוע, זה רוע שונה מכל הרועאים שראינו עד עכשיו. עד עכשיו רוע היה או ברברי או מאורגן, אבל גם ברברי וגם מאורגן כאחד זה דבר שמאז הנאצים לא ראינו. כן, אז אנחנו אומרים שלום לאסף מלאך, אבל לפני שנאמר שלום לאסף מלאך, אנחנו נאמר להתראות למשה פייגלין שהיה איתנו במשדר הזה עד עכשיו. תודה רבה על הדיון המאלף, כולל המחלוקת שהתגלעה בינינו, היא חשוב, הדיון היה חשוב מאוד. אנחנו נמשיך לנהל כאן גם דיונים וגם מחלוקות. משה פייגלין, תודה רבה שהצטרפת אלינו. גם לך. אסף, אנחנו עוברים כעת אליך. הכותרת שנתנו לי בליינאפ לשיחה איתך היא כותרת של התפכחות. וזה גרם לי להרים גבה, אתה ואני מכירים כמה שנים מהמכללה למדינאות, ממסגרות שונות. אני לא מכיר אותך כמישהו שצריך להתפכח, אתה בשר מבשרו של הימין שניתח והבין נכוחה את אופיו של הסכסוך ואת הפוטנציאל הקטלני של האויב. האם אתה באמת מתפכח? קבוצות גדולות של אנשים בתוך הימין הישראלי, אבל אני חושב שהמילה הזאת התפכחנו, היא בסך הכל משקפת היטב את מה שקרה לחברה הישראלית בצורות שונות שלה. זאת אומרת, כל אחד מהמקום שלא התפכח, הן בהבנת הרצינות, היכולות, המיידיות של האיום, והן בהבנה בכלל של קיומו של האיום או הכיוון שלו בצורות האלה. כך שההתפכחות הזאת שייכת לכולנו, והיא מחייבת אותנו להיערך גם מבחינת האמצעים וגם מבחינת הגדרת התכלית המבצעית של כל המלחמה העכשווית, בצורה חדשה ובצורה ערנית שלא מפתירה כדי אשתקד עם הדפוסים שאנחנו רגילים לפעול בתוכם כבר שנים רבות. אז תתאר לי את ההתפכחות האישית שלך או את הנקודה הבולטת ביותר מבחינתך שהאירועים שחווינו לאחרונה גרמו לך לשנות את דעתך בצורה יסודית. אני אשמח יותר להתמקד גם באמצעים וגם במטרות שבהם החברה הישראלית צריכה להגדיר את הדברים לעצמה כעת. בסך הכל אנחנו רואים אכן מתקפה חסרת תקדים על עזה. הדבר הזה הוא נכון, זה אכן קורה, מחריבים הרבה יותר מבנים, יד יותר קלה על ההדק, גם מבחינת האישורים המשפטיים, שאנחנו יודעים שעדיין נדרש אישור משפטי לכל התקפה ולכל הפצצה, ועדיין היד קלה הרבה יותר על ההדק בצורות שונות. עם זאת, יש לנו בעצם 3 חסמים שעדיין לא מאפשרים למלחמה הנוכחית להתנהל בכיוונים נכונים. המחסום הראשון הוא המחסום המשפטי מוסרי, זאת אומרת אין בהירות מספקת. זה דבר שצריך אני אתן את זה כרגע ככותרת, וככל שיותר לנו הזמן אפשר להרחיב בזה. אין עדיין בהירות מוסרית מספקת לגבי ההבנה של משמעות המלחמה הנוכחית, ולכן אנחנו ממשיכים גם לספק דלק לרצועה, אמנם לא בצורה פורמלית, אבל בפועל הדלק הזה עובר, אין הפצצה של החשמל, אין בהירות לגבי המשמעויות של הדברים האלה מבחינת יכולת השרידות של המנהרות, כל משאית שנכנסת לרצועה ומשאירה בתוכה דלק וכן הלאה. הנושא השני, הנושא הבינלאומי, החסם הבינלאומי, וגם כאן יש ערפל מאוד כבד, זאת אומרת אנחנו מאוד מתפעלים יותר מדי מהתמיכה או מהאשראי שנותנים לנו ארצות הברית או צרפת, הנשיאים האלה נמצאים כאן ונותנים דרשות בפני ראש הממשלה שמקבל אותם, במקום להבין את ההכרח והחשיבות של החיכוך עם הממשלים הזרים, על מנת שאנחנו נדחוף אל הכיוונים שרצויים לנו. והדבר השלישי שאולי הדבר החשוב ביותר הוא הבנת התכלית המבצעית. זאת אומרת, אני חושב שהחסם המרכזי שמונע ממדינת ישראל לפעול נכון כעת, היא חוסר בהירות לגבי השאלה מה יקרה ביום שאחרי. כל עוד אנחנו חושבים שביום שאחרי יקום שם שלטון חמאס, או שלטון רשות פלסטינית, או שלטון בינלאומי כזה או אחר, יש לנו חוסר נכונות לפגוע בצורה מוחלטת באזורים שבתוכם אנחנו פועלים. מוחלטת הכוונה בצורה בלתי הפיכה. עכשיו יש לנו בעיה אמיתית מה יהיה שם. ולכן, לכל הפחות הכיוון שאני חושב שנכון להוביל אותו, הוא הכיוון שבו אנחנו חותרים להחרבה מוחלטת של השליש הצפוני של הרצועה. זאת אומרת, העיר עזה ומחנות הפליטים שצפון עלה, בית חנון, בית לאי, הג'באליה, כל האזור הזה, צורת הפעולה של צה"ל בתוכו היום צריכה להיות כזאת,
כאילו אין מחר, ולדאוג לזה שלא יהיה מחר. זאת אומרת, האזורים האלה מסיבות שונות, אסטרטגיות, צריכים להישאר בלתי מיושבים לעתיד הנראה לעין. או מיושבים ביהודים, זה גם החלופה שאני מוכן לחתום עליה, אבל אני רוצה באמת להתמקד בנקודה העיוורת שעליה דיברת, אסף, אתה כמדומני איש מדע המדינה, נכון? אני יודע שבעבר היית אחראי לאזרחות במשרד החינוך. תראה, יש את האמירה המפורסמת של קלאוזוויץ על כך שהמלחמה היא המשך המדינאות באמצעים אחרים, ולפחות כשאני לקחתי קורס במסגרת התואר שלי במדע המדינה לפני 17 שנה, על מלחמה ואסטרטגיה הסבירו לנו מלחמה שיוצאים אליה בלי יעד מדיני, כלומר, בלי לסרטט יעד מדיני פוזיטיבי, שאליו אנחנו חותרים, לא בטוח שנצליח להגשים אותו, אבל זה המקום שבו אנחנו יודעים שאנחנו מניחים את הנשק אחרי שהצלחנו להשיג אותו, זה מוביל לקאוס, גם ברמה המדינית, גם ברמה האסטרטגית, אפילו ברמה הטקטית, כי אם לכל הכוחות, בכל הרבדים, יש יעד טקטי, יש יעד אסטרטגי שהם שואפים עליו, אז בכל צומת, גם אם אין פקודת מבצע מסוימת, הקצין, הלוחם, יודעים, יש להם מושג כללי לאן הם צריכים להתקדם. בהיעדר יעד מדיני אין את הדבר הזה. יכול להיות שההנהגה שלנו לא מודעת לחשיבות היעד המדיני המוגדר במלחמה? היא מודעת, אבל אין לה פתרון. יש לנו פה בעיה אמיתית. יש יותר כ2 מיליון פלוס מינוס, תלוי איך בדיוק סופרים, של תושבים ברצועת עזה. מה אתה עושה איתם ביום שאחרי? מדינת ישראל לא רוצה לחזור ולשלוט בהם באופן קבוע. זאת הבעיה, ואין למנהיגים שלנו פתרון. עכשיו אתה אומר, צריך להחזיר לשם את ההתיישבות, זה שב ועולה מחוגי ימין כיום, שאומרים, הנה, ההתנתקות התבררה כטעות, הגירוש מגוש קטיף התברר כטעות, ולכן צריך להחזיר את ההתיישבות לרצועת עזה. בלי לתת פתרון מוסכם, שיאפשר לנו הליכה של צעד אחד קדימה, בצורה מאוד משמעותית מהמקום שאנחנו נמצאים היום. ואני רוצה אולי לחזור, אני שמעתי רק את סוף הדברים של הרעיון הקודם עם משה פייגלין, שאמר שכל עוד לא נבין את היסוד האמוני של המלחמה הזאת, אז אין לנו סיכוי לפתרון. אז יש לי גישה יותר מתונה בעניין הזה. זאת אומרת, אני חושב שמלחמות מהסוג הזה, ומתחים ובעיות מהסוג הזה, אינם בהכרח פתירים באופן קל. אנחנו לא צריכים לחתור לפתרון, כמו לשיפור משמעותי ביותר של המצב. ורק ניתן לומר לגבי העניין האמוני, שאי אפשר לומר שכל הכוחות האמוניים, המאמינים במדינת ישראל, הדתיים במדינת ישראל, הם יותר בכיוונים של פייגלין, כפי שהוא היה אולי רוצה שיהיה. כן. זה לא המצב. זאת אומרת, אז אני רוצה לעשות עליך ניסוי חומרים, אסף, דיברתי על זה גם כאן בערוץ טוב בשבוע שעבר, גם פרסמתי את הדברים בעיתון בשבע האחרון, להציע מתווה מדיני, שלא בטוח שהוא יוגשם במלוא, אבל הוא יעד. קודם כל, תהיה התיישבות יהודית בחלק מהרצועה בריבונות ישראלית מלאה, ותהיה התיישבות ערבית. אני מסכים שניקוי מוחלט של עזה מערבייה זה יעד לא מעשי, יישארו שם מספר לא מבוטל של אנשים, והשאלה המדינית היא בעצם השאלה, מה הולך להיות איתם? והתשובה שאני מציע היא פרוטקטורט במנדט של האום, שינהלו אותו ישראל, ארצות הברית ואיחוד האמירויות. מדוע איחוד האמירויות? משום שנכון יותר שמוסלמים ינהלו מוסלמים, וגם באמצעות חיזוק הציר האנטי-איראני במזרח התיכון, איחוד האמירויות בתור הגורם השני אחרי ישראל, הכי דומיננטי נגד איראן, יש מקום לתת לה את הפרס הזה. זאת התשובה שלי. הגוף הזה, בהשראת תוכנית מרשל, ירכז את כל כספי הסיוע שאירופה תעביר לשיקום עזה, ובתקנון שלה יכתב ש80% מהכספים יועברו לקבלנים ישראליים שיבצעו את השיקום של עזה, כאשר כך מפצה בעצם עזה את מדינת ישראל ואזרחיה לנזקים הכלכליים שנגרמו לה. זה מסגרת, והמנדט הזה יהיה ל-20 שנה, אחרי 20 שנה פותחים את הדיון מחדש, שוב, בדומה למה שהיה במנדט הבריטי שנוסד ב-1922 ונקצבו לו 25 שנים. זה מודל, זאת שאיפה, זה סרטוט מדיני, שאם אנחנו הולכים עליו, ואם אנחנו מסרטטים מראש את המקומות שבהם אנחנו מקווים, מצפים שכן תהיה התיישבות יהודית בתוך רצועת עזה, זה גם נותן את אותה תשובה שמחלחלת עד לרמה הטקטית והמיקרו-טקטית עבור החיילים בשטח. איך זה בתור תשובה, האם אתה חושב שנכון לקדם את צורת החשיבה הזו לדרג המחליט? אני אגיד לך, עם ישראל היום לא יכול להתכנס סביב התוכנית הזו שאתה מציע בחלק הזה של ההתיישבות היהודית. הוא לא נמצא שם. הוא לא נמצא שם. אנחנו מתנצלים, אנחנו מפסיקים את השידור, יש לנו כעת אזעקה בפתח תקווה, במקום שבו אנחנו נמצאים, אנחנו נחזור לשידור מיד אחרי האזעקה. שוב שלום לכם צופים וצופות יקרים
ברוכים השבים לשידור החי שלנו אחרי הפסקה טקטית קטנה. 2 סבבי אזעקות, ביקור חטוף במקלט, אנחנו שומעים על נפילת רסיס בבני ברק ופצוע. זה העדכון ממש מהדקות האחרונות. אסף מלאך, איפה זה תופס אותך? אנחנו רואים שאתה עדיין יושב לבטח בספרייתך, שבטח מיקמת אותה במרחב המוגן. וכאן אני בממד והכל בסדר. נחזור לנקודה שבה היינו. כן, נחזור לנקודה שבה היינו, נסדיר את הנשימה. דיברנו על פתרון מדיני, אמרת שרוב הציבור הישראלי לא יתכנס סביב התיישבות יהודית כלשהי מחודשת ברצועת עזה. זו הנקודה הדומיננטית ששמעתי בדבריך לפני האזעקה, והייתי רוצה אם אתה יכול להרחיב. מניין הביטחון, אני לא משוכנע שזה המצב, גם כאשר אני מדבר עם אנשי שמאל בסביבתי. תראה, במה שנוגע לממשלה הקיימת, הערכה שלי שזה דבר שהוא אי אפשר להתחיל איתו, זה לא דבר שהממשלה תלך איתו קדימה, ולכן אני חושב שיש צורך חיוני בכל התקדמות של המלחמה הזאת, לייצר רושם של מציאות בלתי הפיכה של תשלום של האסלאם הג'יהאדיסטי בשטח. האסלאם הג'יהאדיסטי חייב לשלם בשטח על המתקפה הנוראית שהוא פצח בה על ישראל. זה נכון בראש ובראשונה כלפי האזור הקרוב שלנו, הם חייבים לשלם באופן כזה שזה הדבר היחיד שמבחינתם הוא משמעותי ומהווה הפסד מבחינתם, מבחינה תיאולוגית, כן? כל מה שהם רוצים זה לשחרר את אדמת הוואקף של ארץ ישראל שהייתה בשליטה אסלאמית, להוציא אותה מדר אל חרב לדר אל אסלאם, והם חייבים לראות שהפעולה שלהם פעלה פעולה הפוכה, כי זה היתר הדתי היחיד שלהם לדחות את המלחמה שלפי האסלאם הפוליטי הם מחויבים בה, ולכן דבר ראשון הם חייבים לשלם בשטח. דבר שני, המכה חייבת להיות מכה מאוד חזקה וויזואלית ובלתי הפיכה, שמקרינה על כל האזור שלנו, על כל מהחיזבאללה ועד איראן, כדי להבין את המשמעות של ההתעסקות איתן. והדבר השלישי, שהדבר הזה מקרין על כל המשקל האסטרטגי של מדינת ישראל באזור, מכיוון שזה שעושים איתנו עסקים, וזה שהתהליך אל מול הסעודים הוא במקום שהוא נמצא, זה מכיוון שמעריכים אותנו כחזקים, אם אנחנו נתאפס כחלשים, זה לא יוכל להימשך. אז מכל הסיבות האלה חייב להיות איזשהו רושם בלתי הפיך. עכשיו, ההצעה שאני מציע, בניגוד להצעה שאתה הצעת על התיישבות יהודית, ההצעה הזאת היא בעצם בנויה על הפעולה של הממשלה כעת, מכיוון, אתה שומע אותי? שומעים הכל, אני לא קוטע אותך, מאחר שאתה אומר דברים כל כך נכוחים, שעדיף לא לקטוע אותם. כן. אז אני אומר, הפעולה העכשווית של הממשלה כבר הייתה כרוכה בפינוי כמחצית מאוכלוסיית רצועת עזה, היושבת בשליש הצפוני של הרצועה, זאת אומרת העיר עזה ומחנות הפליטים שצפוניים לה. אז כבר הפעולה הנוכחית, בגלל הצורך המבצעי להילחם בלי אוכלוסייה אזרחית בחלק הצפוני של הרצועה, כבר מדינת ישראל וצה"ל קראו לאותם כמיליון פלוס מינוס תושבים להגר אל החלק הדרומי, אל שני השליש הדרומיים של הרצועה, וכך היה. עכשיו, את המצב הזה ישראל צריכה לפעול שהוא יהפוך להיות מצב קבע בלתי הפיך, ויש שורה של פעולות שאם הצבא יעשה ויפעל בצורה כזאת בשליש הצפוני של הרצועה, עזה לא תוכל לשוב בעתיד הנראה לעין להיות עיר מיושבת, וזה נזק שהוא ויזואלי, הוא ברור לכל הצופים בשכונה, הוא ברור לכל הצופים באזור במובן הרחב. אני אנסה לתרגם את מה שאתה אומר למזרח תיכונית או אפילו למוסלמית. יש משפט שהרבה פעמים האויבים שלנו אוהבים לצעוק חייבר חייבר יא יהוד, בכך הם מזכירים קרב מפורסם של הנביא מוחמד שנזכר בקוראן, שכלל גם רכיב משמעותי של הונאה והוא בוודאי רכיב של הבסה של שבט יהודי שהיה בסביבתו בחצי האי ערב. צריך להגיע למצב שבו כל פעם שזה ערבי באזור יעז לאיים עלינו, אנחנו נזכיר לו את עזה, עזה היה ערבי, כדי לראות מה קורה למי שמתעסק עם יהודים. לשם יש לחתור, וזו נקודה מעניינת. אני רוצה לשאול אותך 2 נקודות. הנקודה ההומניטרית ונקודת השבויים. לפני אולי 2 נקודות האלה שאתה מעלה, אני שוב חוזר ומדגיש את העניין הזה. אלו דברים שמדינת ישראל כבר עושה.
הלוואי שנצליח להגיע לשינוי תודעתי, ושעם ישראל ילך איתנו לפעולות יותר מרחוקות לכת, שהן נדרשות והיו ראויות להיעשות. אבל אנחנו יכולים להציב תוכניות, שאולי פעם כולם יעברו כל מיני שינויים וירצו אותם, אבל בממשלה הנוכחית זה לא יקרה. לעומת זאת, התובנות שאני מדבר עליהן, הן תובנות שאני חושב שהן מוסכמות היום בציבוריות הישראלית, ואם הן ינוסחו היטב כתוכנית פעולה, בהחלט הן תלויות רק בנו, הן לא כרוכות, לא בהנעת אוכלוסין, לא בכל העולם, ולכן יש להם התכנות גבוהה. אומר אתמול ראש הממשלה שהסיוע ההומניטרי שישראל מאפשרת להכניס לרצועה, המספר היום עומד על 80 מסעיות, זה התחיל בטפטוף ומגיע למספר מאוד מאוד משמעותי. הסיוע הזה, אומר ראש הממשלה, הוא גם הדבר הנכון לעשות וגם הוא מסייע לכוחותינו. איך אתה רואה את זה? האם ישראל צריכה בכלל לאפשר סיוע הומניטרי? האם אתה מסכים עם הניתוח הזה של ראש הממשלה? שום דבר איננו קריטי מעבר לתכלית שרואים בסוף. זאת אומרת, הדברים האלה צה"ל באמת קוטש את הרצועה ופוגע בהם בצורה חמורה, הם משלמים מחיר חמור, הכל נכון. אבל השאלה מה יישאר לאורך זמן, ולפי זה צריך לשפוט את כל הפעולות בדרך. אז יש פה, זה נכון שיש פה גם היבטים, ההיבט החמור ביותר הוא הדלק. לזה אין מחילה. כל אפשרות שאנחנו מאפשרים להכניס דלק, לרצועת עזה, זה יותר זמן שחיילינו יהיו במאבק על המנהרות, וזה, אין לזה מחילה. עכשיו, בנוסף לכך, אפשר לומר שבשלב הראשון, אסטרטגיה מול החטופים, היה צריך להציב אולטימטום מאוד מאוד קשה, ולפעול בצורה אחרת לחלוטין, כולל הסיפור ההומניטרי. אנחנו כבר לא שם. אנחנו כבר לא שם. זה דבר משונה. ישראל, אם היא הייתה מתנהגת כמו מדינה נורמלית, הייתה אומרת, לא נכנס גרגר של קמח לרצועת עזה, עד שאנחנו לא רואים את אחרון השבויים. ברור שכך הייתה מתנהגת מדינה נורמלית. אנחנו כבר לא שם, עכשיו פתאום ניסוג ונלך אחורה, זה קשה מאוד לעשות. לכן אני חוזר על החשיבות הרבה, שמעבר לחיסול התשתיות של חמאס, ולזה שישראל תישאר ברצונה או שלא ברצונה, לאורך זמן כשלטון זמני בעזה, זה אנחנו הולכים לשם, זה מה שהולך לקרות. כן. אבל השאלה אנחנו נדע להציב גם משהו מאוד מאוד ברור, לגבי המחיר של משהו שהוא מאוד ויזואלי ונוכח וברור, שהחמאס והאסלאם הג'יהאדיסטי שילם על הטבח הנוראי שהם ביצעו בנו.